בשעה שמדינת ישראל מותקפת מהדרום בטילים, אנחנו יודעים וערים לכך שמגן דוד אדום זקוק לעוד כ-300 אמבולנסים במדינת ישראל על מנת לחסות את הארץ בצורה טובה, מהירה ונכונה. מגן דוד אדום, הארגון שלמעשה מדינת ישראל הטילה עליו את האחריות להגיע לכל זירה, לטפל בנפגעים ולעשות את הכל כדי להציל חיים במדינת ישראל. ולכן אנו קוראים לתורמים ברחבי העולם לתרום למגן דוד אדום אמבולנסים וניידות טיפול נמרץ. אנחנו זקוקים לזה יותר מכל דבר אחר במדינת ישראל.